סוג של... סוג של, אבל... בצק בלי הרבה טעם, אבל אתה שם עליו... מה יש בבלילה? מה יש בבצק הזה? קמח מן משמן. והמון אהבה. המון. די, תשים, זה הזמן עכשיו לשים. אז בשביל זה צריך את האלוברה. שהנגיעות ה... בדרך כלל גם לא הופכים את זה מזה, הופכים את זה מידיים ככה. באמת? כך עושות הממות המרוקאיות, באמת המקוריות. אנחנו בחיקוי פה. באמת הנגיע. אז תפסיק, אני לא יודעת. נראה לי אנחנו תכף נצטרך... מה עושים את זה? לעשות רגלה... נעתי את זה לצלחת? כן, ישר איזה פריים. נראה לי זה נגלה... נכון. פשוט תאכל לפני שהם יבואו, הם לא ידעו. למרות שזה צולם בווידאו. עכשיו לא עושים לב. נרצה את זה בפלטה שלך? מה, הנמס הזה? לא, הוא לא נמס, הוא כאילו התקלף כזה. כן, זה נמס. זה מאוד... לא, צריך אחד שהוא לא פלסטיק. אני הופכת את זה ונראה לי... אפשר די. זה כבר אתה שם לבד. צלח. איפה צלחות?